אוקיי חברים, אז היום אנחנו בפודקאסט ראשון לערוץ. פתחנו ערוץ חדש, קאסטבול. אנחנו באנו היום לדבר על מונדיאל המועדונים. עומר, ראית איזה גמר יש לנו? כן, גמר מאוד מעניין, גם מאוד מפתיע. אני לא חושב שאף אחד ציפה שצ'לסי תגיע לגמר, נכון רותם? כן, אני אמרתי, אולי פריז היא הייתה ממש מטורפת, אבל 4-0 על ריאל מדריד נשמע משפיל. כן, זה היה מאוד מפתיע שהיא ניצחה 4-0. אני אומנם לא ראיתי את המשחק הזה, הייתי בדיוק במשהו אחר, אבל מי זאת לזאתי שהגיעה מול צ'לסי? זאת קבוצה מברזיל. איך אתה חושב שהיא הגיעה לחצי גמר ועוד קבוצות כמו סיטי הייתה בכלל בזה? או שהיא לא הייתה? סיטי גם הפסידה לאל-הילאל. סיטי הפסידה לאל-הילאל, מעניין. כולם חשבו שהליגה הסעודית ממש גרועה, אבל בסוף היא ניצחה את סיטי, אל-הילאל. כן, אל-הילאל גם ניצחה גם עשתה תיקו עם ריאל. תיקו עם ריאל, מעניין. אבל צ'לסי ופריז. אם פריז זוכה, נראה לי עוד דואה, עוד דמבלה זוכים בכדור הזהב. כן, יש להם לפחות 3 מועמדים, ויטיניה מועמד, דמבלה מועמד, ואפילו נונו מנדש יכול לזכות. אתה לא חושב? נונו מנדש היה לו עונה טובה, אבל דמבלה אמרו שיכול להיות שהוא יזכה, ואז אמרו אם הוא זוכה בליגת האלופות רוב הסיכויים, ועכשיו רוב הסיכויים הוא יזכה במונדיאל המועדונים. לא יודע מה איתך, אני חושב שצ'לסי תיקח. גם אני מאמין בצ'לסי, גם אני מעדיף. גם ראית את החלוץ שלה? איזה חלוץ? לא עקבתי בכדורגל בזמן האחרון. ז'ואו פדרו, האקס של פלומיננסה. מעניין. ז'ואר פדרו עושה את העבודה בצ'לסי? הוא עשה משחק בכורה עם צמד גדול, הרשים. משחק בכורה, גם איזה צמד? נגד מי? נגד פלומיננסה. הוא עשה צמד נגד האקסיט שלו? כן, במשחק הבכורה. איזה קטע. אוקיי, אבל פריז באה ממקום שרוב הסיכויים שלפריז יהיה יותר סיכויים, כי היא באה ממקום של ניצחה את הליגה הצרפתית, ניצחה את ליגת האלופות, ניצחה עוד איזה גביע בצרפת, ועכשיו היא מגיעה לגמר. ניצחה את ריאל 4-0, שריאל הייתה, אמנם ריאל לא הייתה בעונה הכי טובה, אבל עדיין. גם היא עברה דרך יותר קשה מצ'לסי, ניצחה את ביירן ואת ריאל. כן, איזה דרך הייתה לצ'לסי? צ'לסי ניצחה את בנפיקה. בנפיקה, היא ניצחה את פלמיירס. פלמיירס. ואת פלומיננסה. לא דרך יותר מדי קשה. כן, דרך די קלה. לפריז הייתה דרך דווקא קשה. כן. היה לה ביירן, היה לה עוד קבוצות קשות. כמובן שגם נגד ביירן היא קיבלה 2 אדומים. נגד ביירן היא קיבלה 2 אדומים? כן. והיא עדיין ניצחה אותם 2-0, מעניין. כן, האדומים היו די בדקות האחרונות. עדיין. איזה קבוצה אתה מהמר שתנצח? אמרתי לך כבר, צ'לסי. צ'לסי. יש לך ניחוש לכמה? אני אומר שיהיה 3-3 מטורף כזה. 3-3 מטורף. כן, ז'ואר פדרו ישים. מעניין, נראה לי גם הגיוני. בהערכה יהיה דקה 105. אוסמן דמבלה מפקיע. ופריז לוקחת? פריז לוקחת. אתה מהמר 4-3 עם הערכה. שיניתי את ההימור שלי. אני מהמר שפריז תיקח. אני מעדיף שצ'לסי תיקח, אבל יותר הגיוני שפריז תיקח. מה אתם חושבים? תרשמו לנו בתגובות. תרשמו את התוצאה. ואיזה עוד דברים קורים עכשיו מעניינים בכדורגל? ניקו וויליאמס רצה לחתום בברצלונה, שמעתי, בסוף הוא לא. כן, ניקו וויליאמס האריך חוזה 10 שנים באתלטיקו בלבאו. כן, וגם שמעתי שמוסיאלה נפצע עכשיו קשה, נכון? כן, הוא נכנס כדי לנסות להשיג את הכדור ודונרומה הפיל אותו, והעקב שלו מאוד התעקם. הוא עכשיו פצוע, הוא יחזור רק באיזה אמצע העונה הבאה, נכון? כן, משהו כזה. זה עצוב זה לביירן? אתה אוהד ביירן, נכון? כן, אני אוהד ביירן. אז רוב הסיכויים כאילו היה אחד השחקנים הטובים שלכם, והוא לא ישחק חצי עונה. כן, ועכשיו גם צריך למצוא חיזוק. כן. איזה עוד החתמות מעניינות היו לנו? היה את וירץ לליברפול, ההחתמה הכי יקרה של הקיץ עד עכשיו. וירץ לליברפול, החתמה מעניינת. כן. מה אתה אומר על זה שרשפורד רוצה לעבור לברצלונה? כאילו ברצלונה רוצים את רשפורד, נראה לך זה יקרה? אם רשפורד יעבור לברצלונה הוא ישחק בחלוץ. אבל נראה לך זה יקרה? זה הגיוני? כרגע אני עדיין לא בטוח, אבל גם הוא רוצה לעבור לברצלונה, אז יש הרבה סיכויים. רוב הסיכויים שזה יקרה.
ואנטוני נשאר עוד עונה במטיס? את זה אני לא יודע. אני לא מתעניין בבטיס. אנטוני דווקא היה אחלה בבטיס, נכון? הוא היה ממש מטורף, הוא כאילו חזר לפריים שלו. כן. הוא היה לא טוב כל כך ביונייטד, ועכשיו הוא היה אחלה שחקן. כן, עובדה מעניינת. רוב השחקנים שהיו ביונייטד הם עזבו את יונייטד ופרחו, כמו מקטומיני, כן. שהגיע לנפולי, כמו אנטוני ורשפורד ומרקו אסנסיו. כן, מעניין. מהמם. אבל שמת לב לזה שבבית בבית של פריז עלתה בו, פריז עלתה במקום ראשון, כאילו יש שם 3 קבוצות עם 6 נקודות וקבוצה אחת עם 0 נקודות, כאילו מקום רביעי. כן. והקבוצה בוסטקובו, לא יודע איך קוראים את זה, בוטפוגו? בוטפוגו, עלתה מעל אתלטיקו מדריד, שאתלטיקו מדריד כאילו נחשבת קבוצה טובה. כן, כי בוטפוגו ניצחה את פריז, וניצחה גם את הקבוצה היא השנייה. ניצחה את פריז, כן. 1-0. אבל גם אתלטיקו ניצחה 2 משחקים והפסידה 1. כאילו כל הבית ניצח 2 משחקים והפסיד 1. אבל אתלטיקו גם חטפה מפריז 4 וגם שמה פחות גולים, אז אתה יודע. כן. ובבית ג' בנפיקה עלתה מעל ביירן. כן, כי אתה יודע, הם גם... ביירן לא עלתה עם ההרכב הכי חזק שלה, כי היא כבר עלתה 100%. נכון, חכם. זה הקבוצות שעפו, זה קבוצות אחת הייתה עם 2 נקודות, אחת עם נקודה 1. כן. אז... ובבית ד' צ'לסי בכלל עלתה מקום שני מתחת פלמנגו. כן, פלמנגו הפסידה לביירן בשמינית. 4-2. אז הם עקפו את צ'לסי, אבל צ'לסי עקפו את ביירן, אבל הם לא היו נגד ביירן. כן, זה מסובך. זה משהו חדש הדבר הזה, נכון? זה פעם ראשונה השנה. כן. רק שלא הבנתי, זה מוזר איך שבוחרים את מי שעולה. מי שעולה זה לפי ליגת האלופות נראה לי, או גם הליגה האירופית. כן, זה בעצם נראה לי 7 הכי טובות מכל יבשת. כן, אבל נגיד ברצלונה הייתה לו עונה ממש טובה. אבל זה ב4 שנים האחרונות, זה לא רק בעונה האחרונה. לא כן, אבל היא לא זכתה בליגת האלופות. זה נראה לי על ליגת האלופות בעיקר. היא לא זכתה בליגת האלופות, ואתלטיקו וריאל היה להם עונה הרבה פחות טובה. היא כן, זכתה ב3 תארים. אבל בכל העונות האחרונות זה מתייחס לליגת האלופות. כן, אבל זה מה שקצת מבאס. עדיין, ככה החליטו. ואתה יודע מה הסכום שמקבלים בגמר אם מנצחים? מה? אני חושב ש125 מיליון. פריז הולכת לקבל את זה, היא הולכת לקנות את כל השחקנים. זה לא... פריז לא צריכה את זה, צ'לסי יותר צריכה את זה, בוא לא, נגיד. כן, לפריז יש כל כך הרבה כסף, כן. ואם תקבל עוד 125 מיליון, היא יכולה לקנות כל כך הרבה שחקנים. כן, ותחשוב שגם הקבוצות שהגיעו לחצי גמר הרוויחו הרבה, בסביבות ה-60 ומשהו. גם הרבה, 60 ומשהו מיליון, נכון? כן, משהו כזה. אוקיי, אם יש לכם קבוצה שאתם רוצים שנדבר עליה בפודקאסטים הבאים, תכתבו לנו בתגובות. ואיזה עוד דברים חמים יש עכשיו בכדורגל? בעצם יש לנו את הליגה האנגלית. הליגה האנגלית, מה קורה איתה? אז יש העברה של... יש בעצם דיבורים על זה שצ'לסי ויונייטד רוצות לעשות החלפה של גרנצ'ו ואנקוקו. גרנצ'ו? אבל גרנצ'ו ממש טוב, למה שיונייטד יעיפו אותו? לא יודע, כנראה הם צריכים את העמדה של אנקוקו, אתה יודע. למרות שיש להם את ברונו פרננדש ודיאלו, שדיאלו הייתה לו עונה ממש טובה אם הוא לא היה נפצע לדעתי. כן, ושמת לב לשחקן החדש הזה שעלה מריאל מדריד, שכבש כבר די הרבה, כאילו לא זוכר באיזה משחק, אבל... גונזלו גרסיה? כן, הצעיר. וואו, הוא ממש טוב. יש דיבורים על זה שגם קבוצות מאנגליה רוצות אותו. אבל נראה לי ריאל לא יתנו אותו. כן, אני חושב שהם ישאירו אותו. כן, הוא ממש טוב. הוא בא חדש או שהוא עלה מהאקדמיה? הוא עלה מהאקדמיה. איזה עוד החתמות קרו בליגה הספרדית? בליגה הספרדית, אתלטיקו נראה לי החתימה איזה מישהו. אני לא זוכרת מי. ברצלונה עדיין מנסה להחתים את רשפורד, הם רצו להחתים את ניקו וויליאמס והם לא הצליחו. כמובן שברסה החתימה את ז'ואן גרסיה, אם אתה זוכר. כן, אתה שוער. וריאל עשתה הרבה החתמות חכמות, שווי אלונזו, שהיה לו טורניר טוב עד עכשיו, עד שהוא הודח. ואת המגן של ליברפול, טרנט, את הבלם, דין האוסן, ויש עוד דיבורים
על זה שהם רוצים את המגן של בנפיקה וגם את הבלם של ליברפול. הם ממש כאילו מפציצים. כן, הראשונה הבאה הם לא היו כאלה טובים, כי אני אוהד ברסה. כן, אז מה... בוא נעבור לליגה האיטלקית, לא דיברנו עליה. ליגה איטלקית, מה קורה בליגה האיטלקית עכשיו? איזה החתמות מעניינות יש? בעצם יש את לאה, שאני שמעתי שגם ברסה התעניינה בו מזמן, אבל אני חושב שהם כבר לא על הכוונת שלו. גם ביירן הסתכלה עליו. את מי לא שמעתי טוב? לאו. לאו. כן, הוא שחקן ממש טוב. כן. הוא לא נשאר במילאן רוב הסיכויים? כאילו הרבה קבוצות רוצות אותו? אני לא יודע אם מילאן ישחררו אותו, אבל יש הרבה קבוצות שצריכות כנף. כן. ולאו גם שחקן ממש טוב. כן. והליגה הישראלית? הליגה הישראלית, שמעתי שערן זהבי עוזב את מכבי תל אביב. האמת שאני בדיוק ראיתי היום שלא בטוח שהוא עזב את מכבי תל אביב. הוא לא בטוח? חשבתי שבטוח הוא עזב הוא אמר שהוא לא ישחק בשום קבוצה אחרת בישראל. מתי חוץ הוא אמר ממכבי. את זה? הוא לא אמר את זה לפני כמה שנים אבל? אני לא יודע, אבל ראיתי היום שהוא אמר את זה. הוא גם, יש מצב שהוא יעבור לתפקיד ניהולי או שהוא ימשיך עוד שנה. הוא פשוט, הוא קצת מהסס, בגלל שהשנה לא נתנו לו כל כך הרבה דקות. גם ראיתי פייר קורנו חזר למכבי כן, חיפה. אני גם אוהד מכבי חיפה, אני מאוד אני. שמח. הוא היה שחקן אהוב עליי לפני שהוא עזב, ממש אהבתי אותו. איזה עוד החתמות יש? שמעתי שחצי הפועל חיפה נעלם. כן, מכבי תל אביב גנבה להם את הקבוצה. החתימה את נועם בן ארוש, את ג'רפי, הם כבר החתימו את דיארה? אני לא בטוח, אני לא כל כך עוקב על כדורגל בזמן האחרון. אני מנסה לעקוב כמה שיותר, אבל העברות אני לא מוצא כאילו בדיוק איך למצוא. ומה עם ישראלים בחו"ל? אתה יודע, אוסקר גלוך כזה? שמעתי שפורטו מעוניינת באוסקר גלוך. היה הרבה קבוצות שמעוניינות בו, ארסנל רצו אותו, פיורנטינה גם, נפולי. יונייטד רצו אותו לאיזה תקופה, גם ברצלונה רצו כן, אותו. הרבה קבוצות טובות רוצות אותו. אבל לא יודע, אם הוא עובר לפורטו זה יהיה מבאס. ומנור שמעתי גם כנראה יישאר בטוטנהאם. יישאר בטוטנהאם, הוא לא השילו אותו לשתי עונות? לא, הוא חוזר לטוטנהאם עכשיו, וגם טוטנהאם הביאו שחקן שיכול לשחק בכל עמדה בהתקפה, אז יהיה לו קצת קשה למצוא את המקום שלו. נקווה שהוא ישחק, כי בלידס הוא שיחק הרבה. כן, בליץ הייתה לו עונה ממש טובה, הוא אפילו עשה דאבל דאבל, 10 שערים ו12 בישולים, או ההפך, אני לא בדיוק בטוח. אוקיי. איזה עוד ליגות מעניינות יש? יש את הליגה הפורטוגזית עם גיאוקרס, שהייתה לו עונה טובה, הוא גם אמור לעבור לארסנל. הוא עובר לארסנל? הם רוצים אותו. הליגה האנגלית לוקחת הרבה שחקנים. כן, אני לא בדיוק בטוח מי ליברפול רוצה. כן. יש עוד משהו מעניין עכשיו שאין משחקים בכלל? יש את הזה בליגה הישראלית שהוסיפו את הקצבת הזרים ל8. מגבלת הזרים ל8. הוסיפו מגבלת זרים שאפשר רק 8? רק 8 זרים בקבוצה? לא, העלו אותה להרכב פותח. רק 8 זרים בהרכב פותח? כן, כי אתה יודע... הייתה מגבלה של 8 זרים בקבוצה ואז עשו רק בהרכב הפותח? אני חושב שהייתה מגבלה של 6 והעלו אותה ל8, בגלל שאתה יודע, צריך גם שישראלים ישחקו, זאת הליגה הישראלית. כן, אבל בחו"ל לא עושים דברים כאלה. אני לא יודע למה היה את זה בישראל עד עכשיו. כן, מוזר. אבל לפחות העלו את זה, כי השחקנים הזרים ממש טובים. וגם מכבי חיפה החליפה קבוצה לדייגו פלורס. מי זה דייגו פלורס? זה המאמן החדש שלהם. הם בדיוק עכשיו סיימו את מחנה האימונים בהונגריה. זה המאמן שלהם? לא משאירים את המאמן הקודם? לא, פיטרו את ברק בכר עוד מעד הפועל חיפה. ב5-1 המביך. כן, לא הייתי בטוח אם פיטרו אותו. לא ידעתי אם מינו עדיין. אני אספר לך סיפור. אני הייתי במשחק הזה שהפסדנו 5-1. ובגלל, עומר, הכל בגלל המזל שלך. אתה באת, הם הפסידו. כן, יש עוד דברים מעניינים עכשיו? צ'לסי מוכרת את מדוקה לארסנל. הוא עשה משהו בכלל בעונה? כאילו, הוא היה טוב? אני לא כל כך יודע על השחקן, אני לא מתעניין כל כך בליגה האנגלית. אני יותר מתעניין בליגה הספרדית והגרמנית.
יש עוד משהו מעניין בליגה הגרמנית? לברקוזן עושה חיזוק או משהו? כי... לברקוזן החתימה את תנח, אם אתם זוכרים אחרי הקדנציה הלא מוצלחת שלו ביונייטד. אני לא חושב שהוא יצליח שם כל כך. אתה חושב שללברקוזן יש סיכוי עונה הבאה? יש להם סיכוי, אבל אתה יודע... הם העבירו את וירץ, לא? כן, גם פרינקפונג עזב אותם. פרינקפונג עזב? לאן הוא עזב? גם ג'ונתן טאה עזב אותם. לאן פרינקפונג עזב? גם הם לליברפול. וג'ונתן טאה עבר לביירן. וסאני עבר לליגה הטורקית. סאני עזב אתכם? כן. היה אחלה שחקן. כן, אם אתה יודע, יש גם מלא שחקנים טובים שעזבו את הקבוצה שהם היו בהרבה שנים, כמו מולר שכנראה עוזב את ביירן, כמו מודריץ' שעוזב למילאן. מודריץ' עוזב למילאן? הוא לא פורש? לא, הוא עוזב למילאן, כמו דה בריינה שעובר לנפולי. כן, דה בריינה זה ממש עצוב. כן, זה היה הלב של כל אוהד סיטי. כן, ממש אהבתי אותו למרות שלא אהבתי סיטי. כן. יש משהו בנבחרות, משהו קרוב, או שאין העונה? אני לא חושב שיש משהו קרוב, אני חושב שזה אחרי החופש כנראה. אחרי החופש. ומה עם דניאל פרץ? דניאל פרץ, איפה הוא? דניאל פרץ כרגע במום, ביירן מינכן במום עם גנוע מהליגה האיטלקית. כן, מקווה שהוא ימצא קבוצה שהוא יוכל לשחק בה, כי בביירן הוא בקושי שיחק. כן, גם קבוצות צרפתיות רוצות אותו. כן. מי אתה מהמר שתיקח את הליגה הספרדית עונה הבאה? עונה הבאה? שמע, ריאל הביאה חיזוקים חזקים. אתה מהמר על ריאל? אני לא מהמר על ריאל, אני אומר שיש לה סיכויים טובים. לא, כן, ריאל העונה לא הייתה משהו, עם אמבפה הם עוד לא הצליחו להתרגל אליו. אבל אני אומר שהוא יתאקלם כבר, אתה יודע, כמו שבתחילת העונה אמרו שהוא לא טוב, הוא הורס לריאל. לא, הוא בסוף העונה היה טוב. כן, בסוף העונה היה ממש טוב, ואתה יודע. בליגה הישראלית? בליגה הישראלית יש לנו את הפועל תל אביב שחזרה לליגת העל. אחרי עונה לא טובה נראה לי, לא הייתה טובה כל כך בליגה לאומית. לא הייתה טובה, אבל הספיקה לה כדי לקחת את הליגה הלאומית ולעלות. כן. גם הפועל פתח תקווה עלתה, והקבוצות שירדו זה מכבי פתח תקווה והפועל חדרה. לא עולות 3. כן, בליגה הישראלית יורדות 2 ועולות 2. כן. אז אתה יודע מי עלתה לליגה הספרדית? מי? אני לא יודע, אני חושב שאוביידו. אז מי שירדו מהליגה הספרדית זה לגנס, לס פלמאס וויאדוליד. מעניין. כן. לגנס האמת הייתה כמו טבריה מהליגה שלנו, אתה יודע, טבריה ניצחה כמעט את כל הגדולות. ניצחה את באר שבע, ניצחה את בית"ר. מעל כאילו ממש בתחתית זה ממש צמוד. ויאדוליד עם 16 נקודות שזה לא טוב. לס פלמאס עם איכשהו עוד 32, אבל לגנס עם 40. סביליה מעלה עם 41. ז'רונה גם עם 41. אלאבס 42. ומעל אספניול גם עם 42. וחטאפה עם עוד פעם 42. זה כאילו ממש תחתית צמודה. כן. בואו נדבר רגע על עוד העברות שקורות בקיץ. איזה עוד העברות קורות? אני שמעתי אתה יודע מי זה, כמו שאמרתי, אתה יודע מי זה המגן של בנפיקה? כן. אני חושב שקוראים לו אלקרס, אז ריאל רוצה אותו. כמה עברות היא מביאה? הפצועים שלה, מי נפצע בתחילת העונה? קרבחל, הוא חוזר? כמעט כל ההגנה שלה נפצעה. הוא חוזר? קרבחל? הוא חזר כבר, הוא שיחק מול פריז. ומנדי, נראה לי הוא גם היה פצוע, לא? מנדי, כן. הוא היה פצוע לרגעים, אני חושב. הוא לא היה פצוע לזמן? לא, הוא לא היה כמו קרבחל ודר מיליטאו. דר מיליטאו. הוא חזר דר מיליטאו? כן, הוא גם חזר מול פריז. הם שיחקו סבבה? כן. ויש גם את המקרה העצוב עם דייגו ז'וטה. כן, ממש עצוב. כן, זיכרונו לברכה. אוקיי, אז חברים, נראה לי שבזה נסיים את הפודקאסט. אם יש לכם בקשות לרעיונות שנעשה בפודקאסטים אחרים, אל תשכחו לרשום לנו בתגובות, מקווים שנהנתם. נתראה שבוע הבא.